לפני שנראה את טבלה מעניינת, מים ישנה, נראה מה שאומר עכשיו הפרשן לענייני הרבים של חדשות 13 צבי יחזקאלי. הוא שוחח עם נשאים משאול, והתייחס לחזרת טרור הבלוני לאחר הפוקה של כשבועיים. חמאס מבין שזה הדרך לפורר את ההרתעה הישראלית. אם כן רואים את זה באמת בכל השטחים, הצתות, בלי סוף גם ביהודה ושומרון ובלונים. אם כן, טבלה שעשינו לפני די הרבה זמן, אבל ממש מאשרת את הדברים האלה. כשנראה טבלה שעשים לפני חודשים, זה בין המסרים שהתחילו כבר הבעיות, הפיפוני התבערה, אפשר לראות איזה יוטיוב תחת הכותרת, סימן מובהק, אוזלת יד, וקודים בתורה. כל הזמן מה שאנחנו רואים היום בעיתונים, את המצב, חמאס מתפרע, והקבינט דורש, נתניהו מהסס, ממש הוזלת יד, בעליל, בבירור, אין בעיה. זו המציאות, מה נעשה? יותר מחצי מהיערות ועוטף עזה, זה ראינו בעיתונים. נשרפו, נעלמו, ועדיין ממשיכים. שטחים עצומים. בכל זאת, אומרים שכמו שטח דם, ומשום מה, לא מצליחים לעצור את זה, פשוט עוזרת יד, הידיים לא מצליחים לעשות שום דבר. אמנם בנט, ליברמן, כן, דורשים, לעשות משהו, נתניהו מבין שזה לא פשוט. יכול להיות נראה את הטבלה שעשינו, נתאז, יכול להיות בבירור יותר, אבל אפשר לראות כפי שאמרנו. עוד מה שחיפשנו פה, נניין חיפשנו את אוזלת יד, אתם רואים פה אוזלת יד, והאדום מופיע, וכמובן, עשינו את הפגישה הטובה של אוזלת יד עם המצב של אפיפני תעבירה, יש לנו פה ממש את המילה בעירה, ראש הביטוי בעירה מופיע פה, והפסוקים המעניינים ביותר שקשורים למסב לאחרית הימים, אנחנו מדברים פה לאחרית הימים, זה ידוע, ולכן חיפשנו מאוד את הפגישה של המצבים האלה שיש לנו למצבנו אוזלת יד לאחרית הימים, אפשר לראות את זה, לאחרית הימים מופיע, לאחרית הימים. כל מה שמעניין כבר בטבלה, כלומר רובה מופיע בספר אחד, זה ספר דברים, שזה כנגד האלף שלנו, כמו שהרגן הרגון מבינה, יש פה קצת פסוקים במדבר, אבל עיקר הדברים מופיעים פה. וכן, מה רואים פה? דבר ראשון אומרים שזה עניין של טרור, כן, טרור, איך הם קוראים היום טרור, כבר היום נודעים בזה, טרור של עפיפוני תבערה. כן, מה עוד מופיע פה? בטבלה הזאת של אוזלת יד, כפי שאמרנו, פשוט אוזלת יד, עם עפיפוני תבערה, בשביל זה תבערה, זה בעצם סוג הטרור. באיראן, דבר. וכעיקר מה שחיפש, כמובן, לאחרית הימים, זה בטוח נתורך ממש בבסוק, כולו, בצר לך, ומסרוך כל הימים האלה באחרית הימים. שבת את השם אלוקיך ושמעת בקולו. כלומר שישראל יראו שאין ברירה אחרת. רק לשוב, כפי שהתורה אומרת, כן, התורה מביאה, תאזינו, יראה, שקדוש ברוך הוא יראה את המצב. שישראל בעוזת יד, ואז הוא אומר, תורר לעזור להם, כן, פסוקים באזינו. כי יראה עוזת יד, אפס עצור ו... ואז
הקדוש ברוך הוא יתואר לה, זה שישראל יכירו ויהיו ממש פתוחים שבכוח כוחי בעצם ידי לא יפתרו את הבעיות, אז הקדוש ברוך הוא יתגלה, שידעו ויראו בחוש שזה רק תלוי בקדוש ברוך הוא באחריתנו. בדיוק המצב שלנו היום, בסלח המסרוך הכל המסרוך בערים, באחרית הימים, שבת, ומה זה הצרות, יש לך את הצרות פה, את הצרות זה הטרור, כן, בפריארת העבירה, בעירה, ואפילו מופיע פה עזה, כן, עזה, זה פסוק שמתייחס בעבר כמובן על האומות שישבו בעזה, שהם כפתורים, יוצאים מכפתור, ישמדים וישבו תחתם, בעצם כפתורים הרמה שקשורים לפלישתים, לא פלא שהפלסטינאים שהם הקליפה הרוחנית של זה, נמשכים למקומות האלה לעזה, כמו שהערבים שלהם בעבר, שעשו צרות לישראל כבר מזמן, אברהם אבינו, שעבדיו חפרו בארות ועברו פלישתים וסתמו אותם. כל ההיסטוריה, ספר שופטים, ויעשו ישראל הרע בעיני השם, ואחרי זה. והאלוס הפלישתים עשו את המדים ושרפו את השדות שלהם, זה מה שכתוב פירוש, כן. כי אז כן אתה, כל ההיסטוריה, אמרנו כדי לקרות הספר שלנו, סוד פלישתים, אז לראות שכל ההיסטוריה בעצם עם הפלסטינאים, זה אותה היסטוריה. כל מה שמעניין פה, שבאמת מופיע פה, פסוק יברכה השם אלוקיך אל הארץ, כן. שמצב שבוא לארץ, אבל הסכנה הכי גדולה, לא יאומן. עבודת היד הזאת זה להראות לעם ישראל, כן, שהכוח הוא לא זה שיפתור. בדיוק הפסוק שאומר, אמרת, כן, כולם דיברנו, כן, כוחי ועוצם ידי עשית על החיל הזה. תזכור את השם אלוקיך, כן, תזכור את השם שהוא נותן לך חיל, זה לא, הצבא לא צהל. כן, לקדוש ברוך הוא, שבסך בחורי ישיבה של לימוד תורה. כל זה מעניין, בדיוק הפסוק המתאים מופיע פה, זה לא יומן, מרזת יד ביחד. ומצב של בעירה בישראל, ואנחנו מאמינים שהכל זה הקליפות של הטומאה שמתחזקים מעבירות בישראל, המייללת, דלית מופיע פה. והעמלקי, כן, זה השור של כל הרע. החמאס, פיה, כן. אבל יחד עם זה, מצב כזה שיביא ישראל ותקווה לתשובה ולברכה, אבל התורה אומרת פה, אתם עושים ברכה בארץ, ברכה השם, בארץ השם ככה נותן לך נחלה לרשתה, אבל רק, אם תשמור ותשמע בכל השם אלוקיך, לשמור, לעשות את כל מצוותיו, לא רק מה שרח לך שם. ולדע שאנחנו נלחמים פה עם כוחות של טומאה, של העמלקי, של הסמאל. מופיע פה משיח פעמיים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, בן יוסף, מופיע מה שלא יומה. כן, טבלה אקטואלית, כפי שאמרת, עשינו אותה. כבר בין המצרים, שהבעיה של הבעירה התחילה, ומצרינו, זה המצב, זה מה שאנחנו רואים. רואים שנתניהו לא מצליח. כן, תראו, זה הכותרת, חמאס מתפרע. כן, מתפרע בהרבה צורות, כן. ונתניהו מהסס. מה זה היסוס הזה? זה אוזנת יד, כן. כן, השם יעזור ונכיר שבאמת רק בעזרת הקדוש ברוך הוא נזכה ללחם עם האויבים בחוד עמלק, שמתחזק מעבירות שלנו, חילול שבת. מטומאה, שהוא ככה בדרך, מהומוסקסואליזם, נו, רוצים לנסח. כמובן, שאותם ערבים שקשורים לקליפה של המייללת טילית, שהכוח שלה נהיה תאווה, ידוע, זו תהיה הקליפה של התאווה שמה, וגם הסמאל השמאל, יש כוחות נגד התורה, כמובן, כאילו שבת, אומרים שכנגד האמונה זה כוח מלא. שיש המלאק לצערנו, יש שם את הנציגים שלהם, שזה חמאס, פתח וכל צערנו, אלו שעושים שרות לישראל. ניתן השם ובאמת נכיר שזה כבר, כנראה,
מאחד מהסימנים האחרונים של המשיח, עוזתיה, תראה, תצטצו ועזום, ואז נזכה עם ירצה שם לעשות תשובה אמיתית, ונזכה לגבולה השלמה במהרה בימינו, אמן.